היי, היום אני אעשה לכם הדרכה על הלק הפרחוני הזה. אם אתם רוצים לדעת איך עשיתי את זה, פשוט תמשיכו לצפות. אני מתחילה עם למרוח מחזק על הציפורניים, כדי לחזק את הציפורן ולהגן עליה מפני נזקי הלק. אני נותנת לזה להתייבש 2 דקות, ואז אני ממשיכה לשלב הבא. אני השתמשתי במחזק הזה של שיק. עכשיו תמרחו 2 שכבות של לק לבן על הציפורן. תנו לזה להתייבש 2 דקות, ואז תעברו לשלב הבא. אני השתמשתי בלק הזה של OPI וקוראים לו Alpine Snow. אין פוקוס. לשלב הבא תצטרכו מנקה ציפורניים די גדול. אני השגתי את שלי מאי-ביי, ובצד אחד הוא גדול ובצד השני הוא די קטן. בשביל הלק הזה אני אשתמש במנקד הזה בלבד. לשלב הבא תצטרכו לק ורוד כהה. אני אשתמש בלק הזה של אסי וקוראים לו ווטרמלון. אני לוקחת קצת מהלק ושמה על משטח העבודה שלי. עכשיו אני לוקחת את הצד הגדול של המנקד וטובלת בזה. ואני מתחילה לעשות צורות של פרחים על הציפורן. שלושה פרחים יספיקו. תיתנו לזה להתייבש 2 דקות, ואז תעברו לשלב הבא. בשביל השלב הבא תצטרכו לק אסוף. אני אשתמש בלק הזה מג'ייד. קוראים לו וינטג' סילבר והוא מספר 488. ועוד פעם אין פוקוס. אני לוקחת קצת מהלק ושמה על משטח העבודה שלי. עכשיו עם הצד הקטן של המנקד אני טובלת אותו בלק הכסוף ועושה נקודות באמצע הפרחים. ואז אני גם עושה קצת נקודות בשטחים הלבנים על הציפורן. תיתנו לזה להתייבש 2 דקות, ואז תעברו לשלב הבא. בשביל השלב הבא תצטרכו אבני קישוט לציפורניים. הקופסה שלי מלוכלכת בלקים כי אני עשיתי חלק מהשלבים עם המנקד עליהם. אני הולכת להשתמש בצבע הזה, הוא מין זהב צהוב כזה. אני לוקחת קצת טופ קוט ושמה באזורים שבהם אני הולכת להדביק את האבנים, שזה במרכז של הפרחים. ואז אני לוקחת את המנקד שלי וטובלת אותו בטופ קוט. ואיתו אני לוקחת אבן, אחת בכל פעם. יצא לי 2, לא נורא. ואני מדביקה בזהירות את האבן במרכז של הפרח. ואני אטפל בזה ואחזור אליכם מיד.
אחרי שעשיתי את זה, אני מחכה 2 דקות עד ליבוש מלא של הלק. ואז אני לוקחת את הטופ קוט ופשוט מורחת מעל כמות נדיבה. זה גם ישמור על העיצוב וגם יעניק לו ברק יפהפה. וכמובן ישמור על האבנים שישארו הרבה זמן על הציפורן ולא ייפלו. וזהו, תחכו שזה יתייבש והמניקור שלכם מוכן. טוב, זה הכל. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות לייק ולהירשם לערוץ, ותכתבו לי בתגובות איזה סרטון אתם רוצים שאני אעשה, וכמובן מה אתם אומרים על העיצוב שעשיתי. יאללה ביי, נתראה בסרטון הבא.